מרגישה שהיא קיימת, ויכול להיות שהיא לא מרגישה שהיא קיימת, יכול להיות שהיא זוכרת, ויכול להיות שהיא לא זוכרת, יכול להיות שהיא אוהבת, יכול להיות שהיא שונאת. יש מציאות שיש בתוכה משהו שהוא יכול להיות חומר, הוא יכול להיות משהו שהוא לא חומרי. יכול להיות שרואים אותו דרך החושים, יכול להיות שלא רואים אותו דרך החושים, אבל יש משהו, והמשהו הזה הוא אתה. עכשיו, המשהו הזה יש לו תופעות. יש לו תופעות. תופעה של תחושות, תופעה של זיכרונות, תופעה של פחדים, תופעה של רצונות, זה כבר תופעות של המשהו. ככה לפחות מגדירים את זה לצורך, אבל אתה זה משהו בסיסי יותר שעליו מתלבש כל התחלופה. עכשיו זה בעצם אומר, כאילו שהדבר הכי ממשי, הוא גם כן הדבר הכי ממשי לך, הוא הדבר שאתה לא חווה אותו דרך החושים, אתה חווה אותו בתחושה פנימית, כאילו התחושה של הקיום היא משהו שהוא מחוץ לחושים, הוא בלי קשר, הוא כאילו מעבר לחושים, וזה לא רואה בעין את עצמך, אבל אתה יותר בטוח שאתה קיים מזה שאתה בטוח שיש פה קיר. כי זה אתה רואה בחושים, ואם אני מחבל לך את העיניים, אבל התחושה של הקיום היא כאילו משהו שהוא לפני הכל. עכשיו, השאלה נשאר, זאת אומרת שאתה זה בעצם משהו שיודע שהוא קיים, ושהוא יודע שהוא רוצה וכו' וכו' וכו'. עכשיו, לצורך העניין, בכל מה שאנחנו מדברים, אני מסתייג שזה נכון רק בשכל, או במילים אחרות, כל מה שאני אגיד עכשיו יכול להיות גם ההפך בצורה לא הגיונית, אבל לא דבר בצורה הגיונית. בצד השכל, אתה מבין שאם הישות שלך לא תדע שהיא קיימת, היא לא יכול להיות שום תופעה שתתרחש אצלה, באופן מודע. זאת אומרת, לדוגמה, שאתה אומר, אני רוצה, כלול בזה אני יודע שאני קיים. כשאתה אומר, אני לא רוצה, כלול בזה אני יודע שאני קיים. כשאתה אומר, אני זוכר, אני רואה, אני שומע, כל הדברים האלה, כלול בהם, אני יודע שאני קיים, ומשהו. יפה, זאת אומרת שכאילו, ברור? זאת אומרת שאני יודע שאני קיים הוא הראשון, ולמה אתה מלביש הכל? עכשיו, זאת אומרת שאם לא יהיה אני יודע שאני קיים, או אם לא תהיה את התחושה הראשונה של הקיום, אז לא יהיה שום דבר נוסף. עכשיו, האם אתה לא תהיה קיים? אם לא תדע שאתה קיים? תשובה, תלוי איך מגדירים קיים. אם קיים פירושו יודע שהוא קיים, אז אתה, לא, אם אתה לא יודע שאתה קיים, אז אתה לא קיים. אם קיים פירושו קיים, פירושו ממשות גם לא ידיעה, אז אתה יכול להגיד, אתה תהיה קיים כמו שהקיר קיים. זאת אומרת, הקיר קיים, הוא יודע שהוא קיים. אנחנו אומרים שהוא לא יודע שהוא קיים, אבל הוא יודע קיים. זאת אומרת, אתה יכול להיות קיים בלי לדעת שאתה קיים. אתה מבין מה אני מתכוון? כן, כן. יפה, עכשיו, ובוא נניח, נתחכם עוד יותר, בוא נניח שעצם הקיום שלך הוא הידיעת הקיום. ואם אין ידיעת קיום, אז אין קיום, גם זה יכול להיות. אבל אם הקיום שלך הוא עצם הידיעה עצמה, בוא נגיד שעצם הידיעה היא הקיום, ואתה תפסיק לדעת, אז במילה אתה תחזור להיות מה שהיית לפני שהיית. אתה זוכר בסיפור, היה לקבצנים, שהוא אמר, אני זוכר ולא כלום. אני זוכר מה שהייתי לפני שהייתי. אני זוכר, עוד אין לי הוויה. אולי. זאת אומרת, זוכר שאין לי הוויה. הכוונה היא, אתה יודע, כאילו אתה חוזר למצב שבו היית, לפני שהיית, זאת אומרת, לפני שידעת שאתה קיים, היית משהו אחר. ואתה חוזר להיות הדבר הזה. עכשיו, אתה יכול להגיד שזה לא קיים, אתה יכול להגיד שאתה כן קיים, אבל לשם זה חוזר. זה ברור בערך? רגע, שנייה, זה לא מקביל למה שאמרת קודם, שלהגדיר קיום שאתה קיים, אתה לא יודע קיים? זה מקביל לזה או שזה משהו אחר? לא, לא, יש אפשרות לומר שאתה קיים, ואו שאתה יודע שאתה קיים, או שאתה לא יודע שאתה קיים. נכון. ואתה בכל מקרה קיים. נכון. ומהצד הזה אפשר להגיד, אם קיים פירושו יודע שקיים, אז קיים, אם לא, אז לא. דוגמה. נכון. עכשיו, אבל יש אפשרות לומר שזה לא שאתה קיים, ואו שאתה יודע שאתה קיים, או שאתה לא יודע שאתה קיים, אלא שהקיום עצמו הוא הידיעה. נכון. אם יש ידיעה, כאילו הידיעה היא הקיום. ומהיבט הזה, אם לא תדע, אז לא תהיה קיים בכלל. תמיד תקווה, זה לא אתה קיים ואו שאתה יודע, תדומה, אתה יכול להיות קיים או שאתה רוצה או שאתה לא רוצה. אבל אתה יכול לומר,
ואז בהיבט הזה, אתה יכול להיות קיים, לא שאתה יודע שאתה קיים, או שאתה לא יודע שאתה קיים. אבל יכול להיות מצב, יכולה להיות טענה שאומרת, שעצם הידיעת הקיום היא הקיום. זאת אומרת, אתה יודע מי אתה באמת, אתה בעצם זה ידיעה של קיום. ואם לא תהיה ידיעת הקיום, לא תהיה קיים בכלל, כאילו, בכלל בכלל. ואז השאלה היא, מה יקרה אם לא תהיה קיים בכלל בכלל? אז התשובה היא שאם לא תהיה קיים בכלל בכלל, אתה בעצם תחזור להיות מה שהיית לפני שהיית. כאילו, תחזור לצורה הראשונה שלך, או למצב הראשון שלך לפני שהיית משהו. לא. יפה. עכשיו, השאלה היא איך מגיעים לזה לצורך העניין. אוקיי. איך מגיעים לזה? אז מה מחיה את הקיום עצמו? מה שמחיה את הקיום, מה שמחיה את הידיעה, אני קיים, זה ההפרדה בין אני ללא אני. אני חושב שאחת שאלה בין לבין. כן. האם זה לא אומר שכאילו, כל עוד אתה קיים, אתה נמצא בחלקיות? נכון, זה אומר. בהכרח. כן. כי ההגדרה של קיום זה חלקיות. אז כאילו... תלוי מה אתה מגדיר קיים. אז יכולה להיות... תלוי מה אתה מגדיר קיים. אבל כשאתה מדבר על מישהו שקיים... כישות מסוימת. אז קיים חלקיות. ישות פירושו לא משהו אחר. עכשיו, במובן הזה... במובן הזה, יכול להיות לאדם, נגיד, מצב של בחירה, של בחור, או שאתה יודע שאתה קיים, ואז היתרון שלך הוא שאתה קיים, אתה יודע שאתה קיים, הידיעה שאתה קיים, אבל החיסרון שאתה תשאר בחלקיות, לעומת נגיד, אתה לא יודע שאתה קיים, אבל אתה מפסיד את הקיום, אתה מרגיש את זה שאתה לא מרגיש את החיסרון. נכון, יש את הבחירה, זה הבחירה, זה עיקר הבחירה. וזה בעצם הבחירה שלך, האם לבחור בחיסרון, או לבחור בשלמות, שאין בקיום. אין בקיום מוגדר. יש בקיום, אתה קיים, אתה לא יכול לא להיות קיים. מבחינת הידיעה בקרה גם דבר. כן, אתה לא יודע שאתה קיים. כאילו זה כמו מה אתה מעדיף, אתה מעדיף שיהיה לך רק טוב, או אתה מעדיף לדעת שטוב, ולא תדע שטוב לך, או שתדע שטוב לך, אבל לא יהיה לך רק טוב, יהיה לך גרוע. אתה מבין את הכוונה? כן, כן. עכשיו, מה שלך אני אומר, שמה שאני מלמד אותך, אני אשאיר לך את האופציה לבחור. אתה מבין את הכוונה? אני נותן לך את האופציה לבחור, זאת אומרת שאתה תוכל לבחור בין האופציות. אתה תוכל להגיד, היום אני רוצה ככה, מחר אני רוצה ככה. כן. אתה מבין? כן, כן. אני לא אומר לך להיות פה או פה. אני נותן לך את האופציה שאתה יכול להיות פה או פה. אני נותן לך טכניקה, שאתה יכול באמצעותה להגיד, אני רוצה פה, אני רוצה פה. עכשיו, במקום שאתה קיים, יש לך את האופציה או לבחור להישאר קיים, או ללכת ללא קיים. במקום שאתה לא קיים, כשיקרה משהו לא, שלא, אתה כרגע לא יכול להבין מהו, אתה פשוט תחליט להיות קיים. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? במקום שאתה קיים, יש לך בחירה, אני רוצה להיות קיים, או אני לא רוצה להיות קיים. אבל במקום שאתה לא קיים, אז איך אתה בוחר אם להיות קיים או לא להיות קיים? אז אני אומר לך שבמקום שאתה לא קיים, קורה משהו שגורם לך להיות קיים או לא. אתה מבין? שזה כאילו כמו איך נברא העולם. זה כאילו איך מתוך הלא קיים נהיה העולם. איך נהיה העולם? זאת השאלה. אתה מבין כמובן, כי אם אתה פעם אחת לא תהיה קיים באמת, אז איך אתה יכול לחזור, איך אתה יכול לבחור להיות קיים אחר כך? כי אם אתה אומר, טוב, מה אני רוצה להיות קיים או לא קיים? אם אתה עדיין מודע לעצמך, אך אתה לא באמת בלא קיים. אם אתה בקיים, אז אתה יכול להגיד, אני רוצה להיות קיים, לא רוצה להיות קיים. אבל אם אתה בלא קיים, איך אתה יכול לבחור להיות קיים? אתה לא קיים, אז אתה יכול לבחור משהו, אתה לא יודע כלום. Okay. אין קיים ולא קיים. בלא קיים, אין קיים ולא קיים. אז איך אתה יכול לבחור להיות קיים? כאילו, איך בעצם מתוך הקיים, אני תכף אסביר לך איך הופכים ללא קיים, אבל מתוך הלא קיים, איך מגיעים לקיים חזרה? זה כמו לשאול איך נברא העולם, או משהו כזה. עכשיו, שתבין שאם אתה מגיע לכזה דבר, אתה גם מבין איך נברא העולם, כי אתה כאילו, אתה בעצם בורא את העולם, לצורך העניין. אוקיי, עכשיו, איך עוברים ללא קיים, מהקיים ללא קיים? התשובה היא כזאת, אוקיי, אז בוא נגדיר מחדש, לא קיים באופן מוחלט, פירושו, המהות של כל הדברים, לפני שהם היו נפרדים אחד מהשני. יפה. וזאת בעצם התשובה לשאלה, איך להיות לא קיים? איך להיות לא קיים בצורה מוגדרת? תשובה, על ידי שאתה מחפש את המהות של הדברים,
ובכל דבר אתה מסתכל מה המהות, מה המהות, למה זה אותו דבר. המהות הרי, בצורך העניין, היא גם מקיפה את הדברים. מקיפה, ממלא את המהות, היא הדבר שמאחד את הדברים. אם אתה לוקח כל שני דברים, ושנראים לך שונים, במשהו, אפילו נראים לך שונים במקום וזמן, זאת אומרת, אפילו אתה נראה לך שזה שונה, בזה שזה נמצא במקום אחר, אפילו שאתה אומר, לא, זה אותו דבר, אבל זה במקום אחר. אם אתה לוקח את כל החוויה במוח שלך, שמבדילה בין דבר לדבר, ואתה מסתכל על המהות של הדברים, ואתה מתרגל באופן כללי להסתכל על המהות של הדברים, בסופו של דבר אתה תגיע למצב שהתודעה שלך תסתכל על המהות של עצמה, ואז שהתודעה שלך תסתכל על המהות של עצמה, אז ממילא היא הסתכלה על המקום שבו אין הבדל בינה למשהו אחר, ואז ממילא היא לא קיימת, כי אם אתה לא מבדיל בינך למשהו אחר, אתה לא קיים. זאת התשובה. זאת אומרת, כשאתה לוקח תהליך, ואתה בודק מה המהות שלו, למה הוא ככה, מה המהות שלו, מה עומד מאחוריו, למה אין הבדל בין דבר לדבר, מה מאחד את הדברים, אז ממילא אתה מתקרב למהות הראשונה שבה אין הבדל בין דבר לדבר, ואז ממילא לא שייך, לא, אין אפשרות להיות קיים. שאני מנגיד לדוגמה, אתה לוקח דבר, ואתה בודק האם זה אפשרי או מחויב. השאלה של אפשרי ומחויב מובילה לאותו מקום. כי כשאתה לוקח משהו ואתה אומר זה ככה, זה ככה פירושו זה לא אחרת. זאת אומרת, האם מחויב שזה ככה? או רק אפשרי שזה ככה? ואז אם אתה אומר זה לא מחויב שזה ככה, אתה בעצם מתחבר למקום שלפני שהצורה הוגדרה. באופן כלי מה שאני בא להגיד לך, שכל הלימודים, אם אתה מעמיק בהם, בסוף אתה מגיע למהות הראשונה של כל המהויות. במהות הראשונה, אם אתה נגיד שזאת המהות הראשונה, שאין בה הבדל מדבר להיפוכו, אתה נמצא פה, אתה מבדיל מדבר להיפוכו. עכשיו, אתה מבדיל מדבר להיפוכו, והעולם שלך נמצא פה. יש לי, אין לי, רוצה לרוצה. עכשיו, אם אתה מסתכל לחוצה, אתה רחוק מהפנימה, אבל אם אתה מסתכל פנימה, אז יכול להיות מצב שהתודעה שלך תסתכל עוד אחד פנימה לפה, ואז שהתודעה הזאת תסתכל לפה, ולא תבדיל בין דבר לדבר, אז ממילא היא לא תדע שהיא קיימת, ואז שהיא לא תדע שהיא קיימת, ממילא היא הפכה להיות זה. אם זה לא ידע שהוא קיים, אם זה יסתכל לפה, אם זה אתה יסתכל לפה, דנו, אם אני, אם האני יסתכל לתוכו למקום מה הייתי לפני שהייתי, ממילא הוא לא יהיה קיים. לא יהיה קיים פורשו, לא ידע שהוא קיים. ולא יוכל אחר כך לחזור, לא יודע, לא יוכל, אבל בוא נגיד בצורה עניינית הוא גם לא יכול לחזור משם אחר כך. הוא לא יכול באופן מודע לחזור משם. כי אם אתה הופך להיות מה קיים, אז איך אתה פתאום מחליט להיות קיים? אתה כבר לא קיים, איך אתה יכול להחליט משהו? אתה לא קיים. וזה מה שרבי נחמן אמר, ששלמות, שלמות, יש רק להשם יתברך. ובלעדיו הכל חסרים. חוץ ממנו הכל חסרים. ומי שנכלל בו, אם אתה הופך להיות זה, יש לך שלמות. ואיך אתה יכול להיכלל באחד? על ידי הדעת אותו יתברך. אם אתה יודע את הראשון, הפכת להיות הוא כאילו ידעתיו, היטיב. אם אתה רוצה להיות הוא, אתה צריך לדעת מה הוא. זאת אומרת, ברגע שאתה יודע מה המהות של הדברים, הפכת להיות המהות של הדברים. זאת אומרת, עצם המחשבה על המהות משנה את הישות שלך, הופכת אותך להיות המהות. אז אם אתה פה, יש לך בחירה, האם אני רוצה לבחור להסתכל על הצורה או על המהות, צורה, מהות, צורה, מהות. אבל אם אתה תסתכל פעם אחת עד הסוף, על המהות, ב-100% תראה את המהות, הפכת להיות המהות, וזהו. ואם אתה רואה רק את המהות, איך אתה יכול רק לחזור להיות פה? שאלה נעלמת, לא? אז אולי בסוף אתה תגלה משהו חדש יותר. אתה בכלל תגלה שאין הבדל במהות לצורה. אז השאלה איך מפה נהיה זה, איך מהאחדות נהיה נפרדות, איך מכלום נהיה משהו, כשתגיע לפה, אתה בעצם תצא מהשכל שמפריד בין דבר לדבר, ואז לא רק שאתה לא תפריד בין דבר לדבר, אתה גם לא תפריד בין דבר לדבר, אתה גם לא תפריד בין האחדות לנפרדות, בין הנפרדות לאחדות.
אז גם לא תהיה לך שאלה איך מפה נהיה פה, כי זה בכלל אותו דבר. זה כבר כאילו דברים שהם... כשתגיע את הדעת. כן. למה? למרות שמצד שני, כשתגיע את הדעת זה תשובה מטופשת. למה כשתגיע את הדעת זה תשובה מטופשת? כי אתה תגיע רק אם תדע. כדי להגיע אתה צריך לדעת. ומה אתה אומר עכשיו? כשמה זה כשתגיע את הדעת? ואיך תגיע? על ידי שתדע. מה זה להגיע? איך תגיע? על ידי הידיעה. ככל שתבין יותר טוב, זה יגרום לך יותר טוב להגיע. עכשיו שאני באופן כללי, ככל שאתה לוקח יותר תהליכים ומסתכל על המהות שלהם, ככה אתה באופן עקרוני מתקרב למהות הראשונה. שאלות על זה? כאילו ההסתכלות הכללית היא באופן עקיף משפיעה על זה? מה? אני אומר, החשיבה הכללית בסופו של דבר תגרור, תוביל לזה? כן. מה שאתה אומר לי? כן. אם אתה עושה את זה בצורה מסודרת, אם אתה מסתכל על פנים, על פנים, על פנים, על פנים, על מה אני רוצה, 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 אתה בסוף מגיע למה שהיה לפני הרצון. למה אני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, הגעת עד הראשון. רגע, ואז זה בעצם... אז הוא נעלם. רגע, וגם מגיע בעצם לנקודת הבחירה? לנקודת הבחירה בעצם? הבחירה... יש שתי בחירות. יש כמה בחירות. יש בחירה, גם כרגע יש לך בחירה, האם לבחור להישאר בנפרדות, או לבחור ללכת לכיוון האחדות. כן, אבל זה בחירה בעולם הצורות. נכון. ויש בחירה, שאתה חוזר לפה שאין כלום, ועכשיו אתה בוחר אם אתה רוצה להיות קיים או לא, אתה בוחר הכל. אתה בוחר להיות קיים. מה השנייה? אחרי שהגעת למהות הראשונה, עכשיו יש לך בחירה מוחלטת. ככל אתה לא חייב כלום, אתה אפילו לא קיים, אתה לא חייב להיות קיים אפילו. לא, אבל לפני זה אין הבחירה? לפני זה אין בחירה שאתה צריך לבחור בין להיות קיים לא להיות קיים? אבל גם כרגע אתה בוחר בזה. כרגע אני בוחר ב... אתה בוחר בזה באופן יחסי. לא בעצם הקיום. למה? גם כרגע אתה בוחר בקיום. גם כרגע אתה בוחר. האם אתה רוצה למשוך את עצמך לפה, למשוך את עצמך החוצה, אתה כבר בוחר כרגע, מה קרה? גם כרגע אתה בוחר. אתה בוחר להיות הרבה מאוד רחוק מפה, אבל אתה כן בוחר. אתה כרגע בוחר להיות רחוק מהמהות. אתה לא יודע שאתה בוחר, אבל אתה בוחר. אני מתכוון ברמת המודעות. תראה, אני אסביר לך משהו. בעיקרון, אתה גם יכול להגיד שבשום שלב אין לך בחירה. כי אתה יכול להגיד, אם התהליך הראשון שמכלום נהיה משהו, אתה יכול להגדיר אותו כחוסר בחירה. עכשיו, אם התהליך הראשון הוא כחוסר בחירה, שום דבר זה לא בחירה. אני לא יודע גם איך יש תהליך הפוך, אם יש תהליך הפוך. יש תהליך הפוך, השאלה מי מחליט אותו. אז אני אומר לך שמי שהחליט את הראשון, הוא מחליט גם את ההפוך שלו. מי שהחליט שמכלום יהיה משהו, הוא מחליט שמשהו יהיה כלום. אבל מי אמר? למה משהו מחליט אם להיות כלום?